ברוכים הבאים למכת פתיחה, הפודקאסט של מנהלות ומנהלי העסקים הבכירים והבכירות בישראל מטעם מכירה אקדמית אונו. בטניס, מכת הפתיחה היא אחת המכות החשובות ביותר. זו בעצם מיומנות שהשחקנים המובילים בעולם מפתחים כדי להצליח. בכל פרק הארח פה מנהל בכיר או מנהלת בכירה מכל ענפי המשק, ונבדוק האם יש מכת פתיחה גם בעולם העסקי. נדבר עם המנהלים הבכירים, בוגר פקולטה למנהל עסקים של הקריה האקדמית אונו, ונשמע על מסלול ההצלחה, האתגרים, החלומות וקבלת החלטות עסקיות. היי, אז אני אנדי רם, טניסאי עבר, יזם, מרצה ופעיל חברתי. ואיתי נמצאת היום שלי שמיר קינן, מנכ"לית משרד הפרסום באומן בר יבנאי, ובקיצור, BBR. שלום שלי. מה נשמע? הכל בסדר? כן. אבל אני אגיד לך מה אני רוצה להתחיל. גם יושבת פה אישה חזקה מולי. שאני מאוד מאוד אוהב, כי זה מאוד מזכיר את אמא שלי. אמא שלי, אני רואה אותה בתור מודל לחיקוי, מישהו שאני מעריץ, אני מעריץ בן אדם אחד בעולם, זה את אמא שלי. זה סופר וומן, זה אישה שלמדה, באה לארץ בלי כלום, ולמדה, ועברה תהליך, והיום היא אחת הפרופסוריות הכי גדולות בעולם, מומחית לרפואת שיניים לילדים, והיא סבתא מדהימה, והיא גידלה אותנו את הילד, ולא הייתה הרבה בבית, וכי אני בא וקראתי עליך, ועקבתי אחריך, ואני רואה, ואני אומר, יושב מולי סופר וומן. טוב, לא צריך להגזים. קרייריסטית מטורפת, משפחה והכל, ומשלבת הכל ביחד. כן, כמו רוב הגברים בעולם, שמשלבים קריירה ומשפחה, ואף אחד לא טועה לגבי זה, למה זה מוזר. נכון, שזה נכון. זה שונה, אישה זה בכל זאת, מחזיקה את הילד שלך בסוף, התינוק צריך את האמא יותר מהאבא בהתחלה. בתשעה חודשים שהוא ברחם שלה, אחר כך... ואז איך עושים את זה? אז איך עושים את זה? איך יולדים? לא איך יולדים, איך זה עושים את זה? את הקריירה עם ה... זו תמיד שאלה שאני לא יודעת אם היא מרגיזה אותי, או שאני... אני אף פעם לא יודעת להתייחס אליה, כי... את יכולה להתעצבן עליי. אני כאילו... לא, לא, בכל זאת אמרת שאני מזכרת את אמא שלך, אז אני לא בא לי להתעצבן. תראה, זאת שאלה שבפעמים הראשונות שהיו שואלים אותי אותה, הייתי ממש נהתמת. ואומרת, היית שואל גבר, אם הוא היה יושב מולך את השאלה הזו? לא, כי גבר לא... אגב, שאלתי את כל גבר שנמצא פה, קרייריסט, שאלתי אותו, איך אתה משלב קריירה עם אבא? ואני אומר, באופן אישי, אני אומר את זה, כי אני לא יודע אם פגעתי בילדים שלי, אני בקריירה שלי הייתי 9 חודשים בשנה, הייתי מסתובב בחול, בלידה של הילד הראשון שלי לא הייתי, בלידה של הבת שלי הייתי יום, וטסתי לחודשיים, ואז חזרתי, ובקושי ראיתי אותה. אז כאילו, אני כן קצת, זה פגע. אז אני אענה לך שלך. קודם כל, בלידות של שתי הבנות שלי, הייתי חייבת להיות, כן. לא הייתה לי ברירה. אני אתחיל מהסוף, אולי מהאמצע. אני חושבת שאני האמא הכי טובה שאני יכולה להיות, בגרסה של עצמי, של שלי. אין לי נקיפות מצפון, על שום דבר, בהורות שלי, באימהות שלי. ואני חושבת אחד הפרמטרים ללהיות הורה טוב, גם טוב זה עניין של פרספקטיבה, לפחות בתפיסה שלי, זה להיות הורה מאושר. ואני אמא שמחה ומאושרת. אז... וכמה ילדים? הגדולה שלי בת 22, עוד מעט 23, והקטנה בת עוד מעט 20. אז יש לי שתי בנות, מהממות, מקסימות, ואני חושבת שאני אמא נהדרת. ואיך אני משלבת קריירה עם משפחה, כמו שאני משלבת כל דבר עם קריירה. קודם כל, בן הזוג שלי הוא אבא של הבנות, בעלי, הוא אבא, אני לא אוהבת להגיד אבא מעורב, הוא אבא שלהם בדיוק כמו שאני אמא שלהם. אז בוא נגיד חלוקת התפקידים בינינו, או הבית שלנו הוא בית שוויוני על מלא. הוא לא שוויוני בכאילו. אנחנו שנינו תופסים את ההורות באותה דרך. אין איזה שהם תפקידים שהם תפקידים אמאיים, ותפקידים שהם תפקידים אבאיים. כשילדתי את מאיה, את הבת הגדולה שלי, אז הייתי בבית את מה שזה היה צריך להיות, לא זוכרת כמה שבועות, פחות אפילו לא סיימתי את החופשת לידה, ויובל בעלי היה איתה בבית עד גיל 9 חודשים. זאת אומרת, חופשת לידה ארוכה. עכשיו, אני לוקחת אותך 23 שנה אחורה. זה, היום זה מאוד מאוד טבעי, יש לי המון חברים ועובדים שלוקחים חופשות לידה, אני מעודדת את זה מאוד, יש מדינות בעולם שבהן אחוז הגברים שלוקחים חופשת לידה כמעט זהה לאחוז הנשים שלוקחות חופשת לידה, יש לנו עוד לאן לשאוף, מבחינתנו זה בכלל לא הייתה שאלה, זאת אומרת זה היה מאוד מאוד ברור שככה זה יהיה,
עם הבת השנייה, עם דנה, אני הייתי בחופשת לידה מלאה, זה היה, לא זוכרת, 9 שבועות או 12 שבועות, ואחר כך הייתה מטפלת וגן וזה, אבל עם הראשונה הוא היה בבית. אז השילוב בין קריירה לאימהות הוא מתחיל בשאלה אם אני רוצה להיות אימא, כן, רציתי להיות אימא, אני עדיין רוצה, האם אני רוצה קריירה? כן, אני רוצה קריירה. ואפשר לשלב אותם בשניהם? זאת בכלל לא שאלה בעיני שצריך לשאול. אגב, זה לא שיכולתי להסיק... אותך לא, אבל יש המון צעירות ובחורות שעכשיו מתחילות ללמוד, וכן, היו רוצות להבין איך עושים את זה. אז הייתי מתחילה קודם כל בלחשוב עם עצמי איזו מין אימא אני רוצה להיות, ואיזו מין קריירה אני רוצה לפתח. אחת השאלות החשובות מאוד מאוד שאני שאלתי את עצמי כבר בגיל 25, זה איזה מין בן זוג אני רוצה שיהיה לי. איזה בן זוג או איזה בת זוג או כל אחד עם ה... אמא שבא לו. כן. והרבה פעמים אני נתקלת באנשים שאומרים לי, טוב, אבל בעלך עוזר לך, שזה אין דבר שמוציא אותי יותר מהכלים מהמשפט הזה. עוזר לי לעשות מה? מה הוא עוזר לי? אין פה עכשיו מישהו שיש לו איזה תפקיד, ומישהו אחר שהתפקיד שלו הוא לעזור לו, להוציא מהכוח אל הפועל את התפקיד הזה של הורות. אנחנו ביחד בסיפור הזה. ואם בלידה הראשונה אני הייתי בתקופה שרציתי לחזור אחרי כמה ימים לעבודה, אז חזרתי אחרי כמה ימים לעבודה, והוא גיבה אותי, ובלידה השנייה אני גיביתי אותו. וזהו, וזה בסדר. אתה חושבת שיכול להיות שוויון באמת בין גברים לנשים? אצלי יש, אצלי בבית יש שוויון, אז קודם כל התשובה היא כן, יש מדינות בעולם שבהן השוויון הזה מתקיים הלכה למעשה, בארץ אני חושבת שיש מקומות שכבר לראות, אפשר לראות את השוויון הזה באמת קורה מול העיניים שלנו, אני מדברת הרבה בפני קהלים, בעיקר נשים, ולפעמים דווקא הצעירות אומרות לי, אני לא מבינה, אנחנו לא מבינות על מה את מדברת, אנחנו, יש שוויון, אפשר לעשות הכל. ואז אני מדברת איתן על נתונים יבשים, על שכר שהוא לא בהכרח זהה, על שוויון הזדמנויות, על... תפקידי ניהול, על כל מיני... על הפוליטיקה, אפשר ללכת פה... בדיוק, אפילו על, אתה יודע, זה, קודם כל, זה מתחיל בשפה שלנו, שפה העברית היא שפה לא שוויונית, היא שפה שה... גוף ראשון יחיד שלה, הוא גוף ראשון יחיד, הוא לא ראשונה יחידה. אגב, אני סתם ניקוד כוכבי, אני בא מספורט, שאנחנו הספורט השוויוני היחידי בעולם. נכון. רק אומר. נכון, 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 אתה צודק. גברים ונשים מרוויחים אותו דבר, לזכות בורים לו נשא וגבר, אותו דבר. אבל אתם לא מתחרים אחד בשני, נכון? נכון, ואפילו שגבר עובד יותר קשה, עובד יותר מאישה. אנחנו גלנו אותו שכר. אבל... גבר בטניס משחק הטוב מ5 מערכות, שזה משחקים של 5 שעות, אישה משחק הטוב מ3 מערכות, ואותו שכר, אז אתם אפילו זה אפליה מתקנת, כן. זה בצד השני. מאמר. זה רק אומר. אז זה מתחיל בשפה, שנגיד להבדיל מהשפה האנגלית, שהיא שפה שוויונית, כי I ו-U ו-day ו-dem זה זכר ונקבה, השפה העברית היא כבר שפה לא שוויונית, ואנחנו רואים מחקרים שבהם כשבחינות הבגרות לבנות כתובות בלשון נקבה, הציונים שלהן משתפרים. תאר לך שאתה היית מסתובב בעולם, וכל שאלת שאתה נתקל בו, וכל בחינה שאתה עושה, וכל פנייה שמישהו פונה אלייך, היו פונים אלייך כאל נקבה. אני מדברת אלייך ככה עכשיו, וזה נראה לך מוזר. אבל לכל אנשים בארץ, מדברים בלשון זכר. אז קודם כל זה מתחיל מהסיפור של השפה, ואני כבר לפני המון המון שנים, התחלתי לכתוב, גם מיילים, גם מאמרים, גם תורי דעה, וואטסאפים, כל השפה שלי, התקשורת שלי, היא בלשון דו-מגדרית, ובהתחלה זה מאוד הרגיז את השם, מאוד. אמרו לי שזה מתרחן וזה. והיום, אני חושבת שכמעט אין נאום, אפילו בכנסת, שאתה תאזין לו, והנואם או הנואמת לא ידברו בשפה דו-מגדרית. להוציא באמת אנחנו דברים חריגים. אני רוצה להמשיך להגיד, לגעת בזה בהמשך. רק התחלנו, כאילו, ישר התחלתי לה... למים העמוקים, אני רוצה, בגיל 13 אני עברתי את אחד החוויות הכי מטלטלות, אני חושב ששינו לי את החיים. בגיל 13 לקחת ההורים למטבח בירושלים, אמרתי להם שאני רוצה לעזוב את הבית. אבא, אמא, אח, אחות, עזבתי ועברתי לבד לגור בפנימיה. בגיל 13 אני זוכר את היום הזה, מבחינתי זה היה מעבר מחובנות למקצוענות. עברתי מחוג של טניס, התאמנתי כל יום שעה, שעה וחצי, לוינגט לבד, לתאמן 7-8 שעות, ועדיין שאני רוצה לעשות מקצוע בזה. וזה גיל 13, זה גיל צעיר.
אני אומר את זה, כי את בגיל 12 גם עברת את זה, מקרה שנראה לי עשה איזה שינוי בחיים, במשהו מטלטל, ומעיין אותי לשמוע. כן, אבל שונה מאוד. שונה, אבל בכל זאת עדיין זה גיל צעיר כן. שקרה משהו שם. הייתי בערך בת 12, אולי קצת יותר צעירה, כשהבורסה נפלה, ונדמה לי, זה היה ב-84, נכון? אז הייתי בת 11. הבורסה נפלה, ובעצם המשפחה שלי איבדה את כל מה שהיה לה אז. גדלתי במשפחה בעלת אמצעים, בעלת הרבה אמצעים, ובעצם בין לילה הפכנו להיות משפחה ללא אמצעים. את זוכרת זה ממש כאילו שאת הנפילה, את התחושה, את בבית? אני ממש זוכרת, כן. אני זוכרת גם כי אני, גם כי הייתי כבר יחסית ילדה גדולה, אני רוצה להאמין שהילדות שלי יזכרו את החוויות שלהן מגיל 11-12, ואני חושבת שיש חוויות שהן כנראה במנעד הזה של בין מאוד משמחות לבין מאוד, לא יודעת, מצערות, ש, ש, שאת זוכרת אותן. אז כן, אני זוכרת את זה, אני זוכרת את ה... זה מה שייצב אותך אחרי זה בהמשך, את חושבת? תראה, אני חושבת שכל מה שעובר עלינו מעצב אותנו. הכל. בית אירוע כזה, שבו את רגילה להיות סוג של בת מלוכה כזו, שבאמת, וזה משתנה מקצה לקצה. אבא שלי עבר פשיטת רגל, ואני זוכרת את היום הזה שהודיעו במבט לחדשות, שהבורסה נפלה, ואני זוכרת את הפנים שלו, ואני זוכרת, זה היה שנים אחר כך מאוד מאוד קשות, אז אני חושבת שכמה דברים קרו מאז אחד, אגב, זה אף פעם לא חזר למצב שזה היה. זאת אומרת, זאת לא הייתה איזה מעידה וחוזרים לאיפה שהיינו. לא, זה נגמר. אני חושבת שכמה דברים קרו מאז. אחד, זה הבנתי את החשיבות של המשפחה והלכידות המשפחתית. ההורים שלי נשארו ביחד עד היום, הם נשואים כבר מעל 50 שנה, ובאמת הקושי הזה שעוברים כמשפחה, אני הבת הבכורה, אז שתי אחיות שלי היו ממש צעירות ממני, אחותי אמצעית קטנה ממני בשנתיים וקצת, והקטנה הייתה ממש תינוקת. אז יש משהו בלכידות המשפחתית, כי זה אנחנו נגד העולם. ופתאום את מגלה שכל מי שחשבת שיש שם תמיד, מפרסס, ומעט מעט מאוד אנשים נשארים כדי לעזור, אבל לעזור באמת. יש איזה ספר שלומדים לבגרות, נדמה לי, של דבורה ברון, אני אף פעם לא זוכרת מאיפה זה, אבל יש שם ציטוט, הספר מתחיל בזה, שהרבה פעמים אנשים באים, עומדים מול שריפה, ונורא מרחמים על האנשים שהבית שלהם נשרף, אבל לפעמים הם עומדים שם כיכר והם רוצים להתחמם. ומשהו בגרעין הזה של המשפחה, אגב, שנשאר עד היום, בגרעין הכי מצומצם של ההורים שלי, ואני ושתי אחיות שלי. זה גם גורם לך לצאת מוקדם לעבוד? בגיל, להיות אדון לעצמך כזה? זה פחות העבודה, וכן, אני עובדת מאז שאני זוכרת את עצמי, אבל זה יותר הסיפור של העצמאות הכלכלית. בעצם ההבנה שהדבר הזה שנקרא כסף, הוא מרים והוא מוריד. אני לא... אף פעם לא רציתי להיות אישה עשירה, אני לא אישה עשירה, אבל מאז אותו סיפור, הבנתי שאחד, אני לעולם לא אהיה תלויה באף אחד, עבור העצמאות הכלכלית שלי, זאת אומרת, תמיד, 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 אני אדאג שאני אוכל לפרנס את הילדים שלי, את המשפחה שלי, בכוחות עצמי, זה מאוד חשוב לי עד היום, אז זה פחות הכסף, זה יותר העצמאות הכלכלית, ושתיים, אני חושבת שהבנתי שכל עבודה היא לגיטימית אם את רוצה לפרנס את המשפחה שלך, כל עבודה. וכן, אז אתה יודע, אחת העבודות הראשונות שלך היה בקוקה קולה, גיל 23? לא, אל תגזים. מתי נכנסתי לקוקה קולה? אני נכנסתי לקוקה קולה בשנת 2007, או 2007, אני חושבת שבגיל צעיר... לא. אוקיי. בגיל 23 למדתי, עשיתי את התואר הראשון, ואז כששאלו אותי מה החלום שלי, אז אמרתי, אני רוצה להיות אחראית, לא ידעתי איך להגיד את זה אז, אחראית על השיווק של קוקה קולה. לקח לי
לפני שהתחלת לעבוד שם. מה, 16 שנה לפני שהתחלתי לעבוד שם. אבל כיוונתי לשם, לקח לי המון המון שנים להגיע לשם. המון. באיזה תפקיד התחלת? התחלתי, הייתי סמנכ"ל, מנהלת השיווק של קרלסברג, בחברת הבירות. עשיתי את זה 4 שנים. אחר כך הייתי 6 שנים סמנכ"לית השיווק של נביעות. זאת אומרת, הייתי 4 שנים בחברה המרכזית למשקאות. עופר ינקו היה שם? עופר ינקו היה שם ועדיין שם. עופר ינקו היה אז סמנכ"ל ההפצה. וחיכיתי בעצם 10 שנים, כמו הסיפור על יעקב, נכון? ורחל. ואחרי 10 שנים התמניתי לסמנכ"לית השיווק של קוקה-קולה, וזה היה תפקיד מטורף. מטורף, באמת. התגשמות. של החברה המרכזית. כן, כן. של קוקה-קולה, ואחר כך, אחרי 3 וקצת שנים, התמניתי למנהלת חטיבת המשקאות, ואז זה כבר היה על הכל. כי פעם אמרתי את זה לניר לוינגר, שהוא כזה, אנחנו משחקים טניס פעמים וכאלה. נכון, ראיתי אותך בסרטון שעשות לו את זה. כן, כן, כן. משם את מכירה, עכשיו אני זוכר. עכשיו, משם ומהדלקת נר אצל אופירה. אבל נכון, ראיתי אותך גם בסטורי של ניר. אז ניר היה סמנכ"ל המכירות, כשאני... תסביר, מלא מותגים, וכאילו יש זה... כן, אז כן. אז בתפקיד האחרון ניהלתי את חטיבת המשקאות, שזה בעצם כל המשקאות, גם משקאות הזיכיון, וגם המשקאות המקומיים, פריגת, נביעות, וכמובן קוקה-קולה וכל היתר. וכמה שנים היית שמה? היית שמה? All in all? כן. בכל הקוקה-קולה? אני לא זוכרת אם 7 או 8, עד 2021. מלא שנים. ואז את מחליטה לעזוב? ואז אני מחליטה לעזוב. מה הסיבה? הסיבה המרכזית הייתה שבאמת התפקיד הזה הוא היה פסגת השאיפות שלי, וואנס הגשמתי אותו, ועשינו בחברה שינוי במבנה הארגוני. בעצם כשהייתי סמנכ"לית השיווק של קוקה-קולה, אז המנהל שלי היה מנכ"ל קוקה-קולה, והחברות היו חברות שעומדות בפני עצמן, ועשינו שינוי ארגוני, ובעצם הפכנו את החברה ל-One Company, שבעצם כבר לא עובדת בשיטה של חברות אחיות, אלא חברה אחת שמחזיקה חטיבות. אני התמניתי למנהלת חטיבת המשקאות, והרגשתי שחלק גדול מהדברים שמאוד מאוד נהניתי להתעסק איתם בתפקיד הקודם, לא נמצאים כבר בתפקיד הזה. אני פחות אנזון על הדברים שאני אוהבת, לא היה לי איזה כוכב צפון כבר לשאוף אליו. אז כמובן הייתי שם בכל ההטמעה, והייתי שם כמעט שנה בתפקיד הזה, ואז החלטתי שאני עוזבת, והיו לי המון המון התלבטויות. זאת אומרת, התפקיד הזה שאני עושה עכשיו, הוא בכלל לא היה בסט השיקולים שלי, זאת אומרת, זה לא משהו שבכלל... איך זה הגיע? וואו, זה קרה ממש במקרה. זה ממש קרה במקרה. אני בכלל התלבטתי בנוגע לדברים. זה שונה לגמרי, לא? זה כאילו, זה כאילו באותה שכונה, אבל זה לתת שירות לחברות כמו החברה שבאתי ממנה, והמון אנשים אמרו לי, וואו, ואיך תתמודדי, ואת על גג העולם עכשיו, קודם כל אני רגילה להיות על גג העולם, ואז לרדת למרטף, אין בעיה. חס וחלילה, אני לא רואה את זה ככה, אבל המון אנשים, בגלל שהחברה המרכזית, ובטח קוקה-קולה, הן חברות מאוד גדולות, ומאוד עוצמתיות, ובעלות משאבים, ובאמת, את חולמת על משהו בלילה, ולמחרת בבוקר את מגשימה אותו. אז התפקיד שלי היום, הוא תפקיד שבעצם נותן שירות לחברות מהסוג הזה, ובעצם מאותו נותן שירות, הוא כנראה יותר מורכב. אלה תפקידים ממש שונים אבל, או שהבאת דברים ניהוליים, שבאת מקוקה-קולה לעולמות האלה שהם חופפים. אפשר להוציא אותי מקוקה-קולה, אי אפשר להוציא את קוקה-קולה ממני, המתודולוגיות שהבאתי משם, ושיטות הניהול, הם לגמרי איתי, זאת אומרת, זה סל כלים שהוא לגמרי איתי. המגרש הוא שונה, זאת אומרת, הכלים אותם כלים, המגרש הוא שונה. זה באותה שכונה, אבל זה שונה לגמרי, וזה גם לנהל עסק, מקצה לקצה. זאת אומרת, כל הקונפליקטים האינרנטיים בתוך ארגון, בין שיווק למחירות, שיווק לכספים, אני זוכרת שהגעתי לתפקיד החדש, ומראש אמרתי, בוא נראה מי הסמנכ"ל כספים, תמיד יש כזה, ואז אמרתי את זה, רגע, אבל הוא עובד אצלך, את לא... זה כבר לא במקום הזה של קונפליקט. אז כן, לנהל
P&L ועסק מקצה לקצה ועובדים ואחריות בסוף אחריות למשכורת של המון עובדים ועובדות. מה האסטרטגיה שלך שאת מגיעה למקום חדש? אני נורא רוצה להגיד את מה שכאילו אני אמורה להגיד, של שלושה חודשים אני שותקת ולומדת, אבל אני לא. כאילו אני נורא מנסה, אבל לשתוק זה קשה לי. אני מאוד מאוד משתדלת להקשיב וללמוד. את מביאה אנשים איתך, מביאה אנשים, זה כמו, אני תמיד אומר, כמו מאמן שמביא את הצוות שלו? תראה. שסומך עליו וכזה. להביא אנשים מהחברה המרכזית, לא הייתי מעזה לעשות את זה, כי זה הבית שלי. אני, זאת אומרת, זה לא עלה אפילו על דעתי, גם אם היו אנשים שאמרו, אני יודע שאת מחפשת וכולי, לא עלה על דעתי ולא הבאתי אף אחד. יכולתי, רציתי, אבל זה לא עלה על דעתי. זה ממש כמו... אינטגריטי. כמו לגנוב לאחותך את בעלה, כאילו זה לא הגיוני, זה לא משהו שעושים. אבל כן עשיתי החלפה משמעותית של בטח של הקדר הניהולי, למעשה מההנהלה שלי היום לעומת ההנהלה שלי לפני 3 שנים, אני 3 שנים בתפקיד, נשארו 2 סמנכלים מתוך 10. אז אני חושבת שהחצי שנה, שנה הראשונה, הייתי עסוקה באמת להעמיד את הארגון איך שאני חושבת שהוא צריך לעמוד, ולהבין איך זה, איך עובדת האופרציה הזאת, כי היא לא הייתה לי אינטואיטיבית, לא באתי מזה. אני עכשיו, בפודקאסט, אנחנו קוראים לו מכת פתיחה. מכת פתיחה? הייתי חייב, הם שאלו אותי, מה אתה רוצה? כי זה מהספורט. אתה חייב להביא משהו, אז אמרתי משהו קשור לטניס, למה אני אומר מכת פתיחה? וזה מה שאני אומר לכל מי שאני מביא לפה, לכל האורחים, מכת פתיחה בטניס, אני תמיד אומר שזה המכה הכי חשובה לשחקנים שהם בצמרת העולמית ולשחקניות כמעט שהם בצמרת, היא מאוד חשובה, כי מי שיש לו מכת פתיחה חזקה, הוא בדרך כלל בטופ העולמי. ותמיד אני שואל, אם יש משהו בניהול, באיזו תכונה, אופי ניהולי של מנהל בכיר, מנכ"ל, מנכ"לית, שצריך צריכה כדי להצליח. קודם כל, אני לא נעים לי עם כל הטניס הזה, לא נעים לי עם הפילאטיס שלי עכשיו, אני כאילו... זה מדהים, אתה יודעת שזה מעולה, ג'וקוביץ' המספר אחד בעולם, הוא עושה מלא פילאטיס. מה, פילאטיס? הכניסו עכשיו, הטניסאים עושים מלא פילאטיס. וואלה, אבל אני לא טניסאית, אני רק פילאטיס. פילאטיס, כאן בראש. תראה, תמיד ששואלים אותי על שאלות כאלה על הניהול, אז אני אומרת שיהיה הכי נכון לשאול את העובדים שלי, את העובדות שלי, אבל אני אגיד לך מה כן אני... את בכלל מנהלים, מנהלות. כן. שאת, אם יש איזה... קודם כל אני אגיד לך ככה. משהו שהוא מאוד ייחודי או חשוב שיהיה, כי מי שאין לו לא יכול להיות מנהל בכיר. לא, בדיוק. אז לא, קודם כל יש הרבה מנהלים בכירים, שלא צריכים להיות מנהלים בכירים, כמו שיש הרבה אנשים שיש להם ילדים, שחבל שיש להם ילדים, ויש, זאת אומרת, יש. יש משהו משותף למנהלים מצליחים? כן, אני, תראה, אני חושבת ש... אני אגיד על עצמי. אחד הדברים שאני מקפידה עליהם מאוד, זה שכל האנשים שעושים תפקידים מקצועיים מתחתיי, סמנכלים שלי, בוודאות וללא ספק, יהיו יותר טובים ממני בתחום שלהם, בוודאות. כל אחד מהסמנכלים שלי והסמנכליות, בתחום שלו, לוקח אותי בהליכה. יש לי סמנכל קריאיטיב שהוא איש קריאיטיב מכונן, הוא לא רואה אותי ממטר, משנה למנכל וסמנכלית לקוחות שהם, אנשי ניהול לקוח שאני לא אהיה גם בעוד 10 שנים, מנהל סמנכלית אסטרטגיה, גם כן, שלוקחת אותי בסיבוב, אז קודם כל, לא לפחד מלהביא אנשים ונשים טובות, וזה משהו שהרבה מנהלים פוחדים ממנו. כי זה יפיל עליהם, כי הם יחתרו תחתם, כי הבוס הגדול או הבוסית הגדולה יגידו לעצמם, רגע, אבל אם הם בעצם יותר טובים ממנו, אז בואו נחליף. אני יכולה להגיד לך שנניח כל פעם שהמנהל שלי, שהיושב ראש, מתקשר לאחד הסמנכלים או הסמנכליות שלי ומדבר איתם, אני מרגישה שקיבלתי עוד נקודה. בכל פעם שהוא מרגיש שהוא לא צריך להרים לי טלפון, אלא זה ממש סבבה להתקשר למישהו מהעובדים שלי, אני מרגישה שהצלחתי. אז זה קודם כל, לא לפחד להביא אנשים טובים, לא להתפשר. אם יש לך מישהו שאתה מרגיש פה בבטן שלך, בקישקס, שהוא לא מספיק טוב, ואין לך כוח עכשיו להחליף, ולא נעים לך להחליף אותו, והוא בדיוק הנדירה,
בדיוק חזרו מהחופשה בתאילנד, או אין לך סבלנות עכשיו לחפש, תחליף. באמת, זה קשה בהתחלה, אבל אין תחליף לאנשים מעולים. לי יש היום הנהלה של 9 אנשים, 10 אנשים, הם כולם מעולים ומעולות יותר טובים ממני. אז זה אחד. 2, זה פלורליזם מחשבתי, אבל אמיתי. אמיתי, הכוונה, שכשאני נכנסת לחדר, גם אם יש לי דעה מאוד מאוד מוצקה, אני אחיה בשלום עם זה שאני אצא מהחדר ותתקבל החלטה אחרת. וזה אחד הקשים. זה אחד הקשים. שאת תקבל את ההחלטה בסוף. כן. ויש לך דעה ותקבל כן. את ההחלטה של מישהו אחר. אפשר לשכנע אותי כמעט בכל דבר. ואני תמיד אומרת שמכל מנהלי השכלתי, אבל לא בהכרח כי היו לי רק מנהלים מצוינים, היו לי גם מצוינים והיו לי גם פחות טובים. והרבה פעמים אתה יכול ללמוד גם איך לא לנהל מלהיות מנועל על ידי מנהל, איך לומר פחות. איזה טעויות מנהלים עושים? ללא פלורליזם מחשבתי, זאת אומרת, רק הדרך שלהם. לא מקבלים טעויות. טעויות זה חלק מהדרך. אם יש לי עובד או עובדת שאף פעם לא עושים טעויות, אז משהו שם לא תקין. לא מעודדים חשיבה, לא נותנים חבל, זאת אומרת, לא מאפשרים עצמאות. אני מתערבת רק כשמבקשים ממני להתערב. יש בדיוק, ממש היום, היה איזה אירוע עם מישהו מאוד מאוד בכיר אצלי, שסיפר לי על איזה קלש שהיה לו עם לקוח, ואני מיד עם הלוויה, והוא אמר לי, לא, אני מטפל בזה, אל תתערבי. וזזתי, לא התערבתי, למרות שכל האינסטינקטים שלי... סומכת עליו שהוא מטפל בזה. אני סומכת עליהם ב-100%. וגם להגיד את זה, זה משהו שא' לוקח זמן, וב' אני ממליצה לכל מנהל ומנהלת לא להתפשר עד שאת מגיעה לאזור הזה שבו את אומרת, אני סומכת עליו ב-100%. כשהוא נכנס לחדר ואני לא נמצאת. זו תחושה של עובד, זה לא רק אתה אומר, אני סומך, זה עובד משמעי. להרגיש את זה. כשסמנכ"ל שלי נכנס לחדר ואני לא נמצאת, זה כאילו אני שם. הוא מייצג אותי, הוא שגריר שלי, זאת משרת אמון, וזה הייתי אומרת הדבר השני. והדבר השלישי, והוא אולי נשמע קצת פשטני, אבל הוא מאוד מאוד חשוב, זאת סביבת עבודה. אני יודעת על עצמי שאם אני לא נהנית מקום העבודה שלי, אבל נהנית באמת, לא עכשיו מהקורסונים או מהבורקסים שיש בבוקר בזה, אני נהנית באמת, אני באה, אני רואה אנשים שבא לי לראות אותם, נוח לי על הכיסא שלי לשבת, המשרד נראה כמו שצריך, אצלנו למשל בימי חמישי אנחנו מאפשרים לעבוד מהבית, אני באה עכשיו מהמשרד, המשרד מלא, הם לא חייבים להגיע. הם יכולים לעבוד מהבית, אבל יש משהו בחברה, במשרד, שהוא נעים. מדיניות של דלת פתוחה זה לא רק להגיד, זה להתנהג ככה. מה סיגניצ'ר שאת שלך? בטניס נגיד, סם, בספורט, יש כאלה אנשים שהם קישון. סיגניצ'ר שאת, תגידו לך, אנדי, כאילו, מי שמבין בטניס, הבקאנד שלו הוא מדהים. זה הסיגניצ'ר, הבקאנד. זה כאילו בעיניים עצומות. מה זה? זה גב יד. כאילו יש הרבה חוותות טובות זה, אבל זה הסיגניצ'ר שלי, זה כאילו וואו. אצלי זה הסקווט, למשל בפילאטיס. בפילאטיס, ובעולם הניהולי. אני מנסה לחשוב מה העובדים שלי היו אומרים. אני חושבת שמרגע שהפכת להיות עובד או עובדת שלי, באמת אבל במשרת אמון, ואני חושבת על זה, נגיד אני כבר ב-30, עוד מעט 30 שנות קריירה, 20 ומשהו שנות קריירה, יש ממש מין שותפות גורל כזאת, או מועדון כזה של אנשים שעבדו אצלי, הם יודעים שלא משנה מתי, לא משנה למה, הם יכולים להתקשר אליי, עם כל בעיה, עם כל אתגר, הם יקבלו עזרה. אני חושבת שאם היית, אם היית שואל עובדים שלי, זה מה שהיו אומרים לך. שאת תמיד שם, נראה לי, עזרה. נראה לי. אני מעניין אותי, עם כל ה... שנים שדיברנו עליהם,
בניהול, מה... אני יכולה לשתות? מה זה? לא מותר, חובה, אני גם רוצה לשים לך את זה. מאוד ג'נטלמנים. נכון? מאוד. מגדרי קצת, אבל ג'נטלמנים. לא, אין אצלנו גברים נשים. סתם, אני צוחקת. וואו, כתוב פה גם שלי. שלי ואנדי וחיים. חיים, בקאנד. אחרת, לוקחת את זה לגמרי. אני רוצה לשאול על אתגר ניהולי ש... את זוכרת כזה בתור איזה משהו ענק כזה שהצלחת לפתור, ש... וואו, יש מלא. אז אחד מהם. תראה, אתגרים ניהוליים יש כל יום. עכשיו השאלה אם זה אתגר שהוא נגיד עם עובד או עובדת, או אתגר שהוא בעבודה, אני חושבת שה... אני דווקא אלך על משהו שאולי יהיה קצת יותר מעניין. אני חושבת שהאתגר הכי גדול שלנו, ניהולית, של כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, זה להכניס את תפיסות העולם שלנו, האישיות, לתוך העבודה. אני אסביר. אני פמיניסטית, נגיד, אולי זאת מילה גדולה. אני חושבת ש... בדיוק אתמול אמרה לי מישהי שהיא לא פמיניסטית, אז אמרתי לה, את חושבת שגבר ואישה באותו תפקיד צריכים לקבל את אותו שכר? היא אמרה לי, ברור, זאת אומרת, פמיניסטית. נגמר, זאת ההגדרה, המילונית הראשונה, ויקיפדיה. אז אני חושבת שנשים וגברים צריכים לחיות את חיים מתוך שוויון זכויות, ואני חושבת שלא משנה באיזה תפקיד אנחנו נמצאים בעולם הזה, יש לנו אחריות להפוך את הקהילה שאנחנו חיים בה למקום קצת יותר טוב. לשפר אותה, להזיז מחוג חברתי, כל אחד בתפיסת העולם שלו. אני זוכרת שנכנסתי לתפקיד בחברה המרכזית דווקא בקוקה קולה, ואמרתי, אוקיי, הגעתי למגרש המשחקים של הגדולים והגדולות, ועכשיו אני רוצה לעשות פרויקט חברתי. עכשיו, פרויקט חברתי זה מאוד מאוד מורכב, בטח במותג על כזה, איקוני, ואז יצאנו ממש בשנה הראשונה שלי שם, זה 2017, עם מהלך מאוד מאוד גדול, שמוציא בני ובנות נוער להתנדב. מכיר, זוכר, בטח, זוכר את זה? וואו, זה היה מהלך מוטרף. וזה היה כנגד כל הסיכויים, באמת. עדיין יש את זה, לא, הפסיקו עם זה כבר? זה היה כמה שנים זה היה? זה היה שלוש שנים, כמו שזה, ואז בקורונה, ואז עשינו מין משהו אחר. אז אני חושבת שהאתגר הניהולי הגדול ביותר, הוא לא לשכוח, באמת, זה כאילו אולי לא משהו ספציפי, אני יכולה לחשוב על משהו ספציפי עכשיו, רציתי להיפרד ממישהו, והוא בדיוק, לא יודעת מה, נולדו לו תאומים, ומה אני עושה עם זה. בסדר, את זה עוברים, בזה כולם נתקלים, אבל אני חושבת שהאתגר הגדול ביותר, זה לא לשכוח מי את. אם יש לך איזה עקרונות, אז לא משנה על איזה כיסא את יושבת, את יכולה להפוך את העולם למקום קצת יותר טוב. אם את מדברת על עקרונות, יש פעם חברה שסירבת לייצג? בגלל עקרונות, בגלל איזה... כן? כן, אני לא אגיד לך מי, אבל כן. אבל ספרי מה קרה, לא בלי שמות. בלי, לא, אני לא... תראה, בוא נגיד ככה. אני לא יכולה להגיד לך שמות, זה ברור, אבל בוא נגיד, אם היה מגיע אליי היום... מה קרה אפשר לדעת? תאגיד נשק נורא נורא גדול ומבקש שאני אצג אותו, לא הייתי מייצגת אותו. אוקיי. בסדר, או אם נגיד... עם סיגריות גם יכול היה להיות לי מאוד קשה. אוקיי, סיגריות, נשק. תיאורטית, אבל זה, שוב, זה בגלל ש... אתה יודע, זה... כל סכום, לא משנה מה, או ש... דיברנו כבר על כסף. כסף בא, כסף הולך, אני לא אהיה אישה עשירה, אני עוד לא במקום שאני יכולה להגיד, אני לא עובדת בשביל הכסף, אבל בוא נגיד ככה, אתה יכול לעשות את אותו סכום כסף בדרכים שונות. היום אני עושה אותו... תוך כדי באמת להתעסק בדבר שהכי בא לי להתעסק בו. אני לא רואה את עצמי היום עושה משהו אחר. באמת שלא. אני אומר את זה כי אז פעם קראתי בגלוב שכתב ששני דברים שמניעים אותך זה מגדר וכסף. נכון. באמת... כן, אבל הסברתי לך עכשיו, או, בוא נדבר רגע על הכתבה הזאת בגלובס. זה בדיוק דוגמה לאיך כותרות, מוציאו מהקשרות. מה זה מוצאות מהקשרם ועושות עוול? כסף, כסף בלחיות. במשמעות של עצמאות כלכלית. עצמאות כלכלית, ומגדר טוב, דיברנו על זה כן, כבר מספיק. כן, המגדר, כן, עכשיו, אם אני עכשיו מגיע אליך לרעיון עבודה, אנדי, שאת לא מכירה. עכשיו אני כבר מכירה. עכשיו את מכירה, ונגיד לא הכרת, מישהו מגיע או מישהי, מה הדבר שאת חפשת כדי להעסיק אותו או אותה? דבר שהוא מאוד משמעותי. סקרנות קודם כל, סקרנות. אתה בא... אתה בא לרעיון עבודה. אם אני בא לרעיון עבודה, לשאול שאלות? אני רוצה לראות, אני אראה בעיניים שלך אם אתה סקרן.
קודם כל סקרנות, שתיים, אני אגיד לך מה לא, יש משהו שאני לא יכולה לסבול, וזה שאנשים יושבים מולי לפעמים בראיון ואומרים, אני פשוט יודעת שכדי להגיע לתפקיד כזה וכזה, אני חייבת לעבור בתחנה הזו והזו. אני לא תחנת מעבר. אני לא, אל תבוא אליי כדי להיות עכשיו ולסמן וי בקורות חיים להיות תחנת מעבר. אני צריכה לראות סקרנות, תשוקה, אמיתית וחריצות. אלה שלושת הדברים. בסוף, אני לא מאמינה בכל תרבות הפופ הזאת של כוכבנות בין לילה. לא יודעת, זה לא, לא מאמינה בזה. יש לי סיכוי יותר גדול אם אני אישה להתקבל לסך? אני אבדוק, נניח שיגיעו אליי גבר ואישה לרעיונות עבור אותו תפקיד, אני, אם הכישורים שלכם יהיו אותם כישורים, בדיוק, אין את זה, כאילו זה אף פעם לא בדיוק אותו הדבר, אבל יש תפקידים שבהם אני אעדיף, כן, שבהם אין מספיק נשים, למשל בעולמות הקריאיטיב, ואני אעדיף שתגיע אישה, אבל היא חייבת להיות מוכשרת ולענות על אותם פרמטרים. זאת אומרת שאין הרבה, אז אני שואל עוד שאלה, אני חושב שיש הבדל בין ניהול גברי לניהול נשי. כמספר... אהבתי אותך שאני... לא, לא, חס וחלילה. אחר כך נעשה שני דברים. נעשה משחק טניס, אימון טניס עליי. ונעשה שיעור פילאטיס. אבל אני, כאילו, הבאסה שאחרי אימון, כאילו, תרצו עוד מלא אימונים. אז מה הבעיה? ואני לא מאמן. אולי כל כך תהנה. אני עושה אחד, עם ניר אני משחק, כאילו, אנחנו משחקים מדי פעם, ושישי כסף. נו. אבל זה... איפה, ברמת השרון? כן, ברמת השרון. אלי חדץ. עם אלי. אלי וניר, וכל החבורה. כן, וכל החבורה. נו, אז אני אבוא, זה חברים שלי. בבקשה. נכסח אותם. הנה, שישי שבת, קבוע. קדימה. שבע הבוקר, באים. שבע. אפשר גם שמונה ביום שבת. אני אבוא בשמונה. תראה, אני חושבת שכמספר המנהלים והמנהלות, כך מספר שיטות הניהול. אני חושבת שיש הרבה... תפיסות שהתקבעו לגבי ניהול נשי וניהול גברי. בטוח יש הבדלים ביולוגיים, אני לא מתכחשת לזה. כמו שאמרתי קודם, הייתי, נכחתי בלידות של הבנות שלי, לא הייתה לי ברירה. להבדיל. אני חושבת ש... ככה, זה לא מדעי, אבל אני חושבת שיש משהו יותר ענייני, יותר חותך בניהול נשי. יותר cut to the point, יותר מצליחה לקבל החלטות מהר. לפחות מהדברים שאני רואה. כאילו, מתבקש שאני אגיד שזה ניהול יותר אולי רגיש, אולי, אבל אני לא בטוחה. לא מתבקש, אני רוצה שתגיד מה שאת, אז אני לא בטוחה שזה נכון. אני חושבת שיש יותר עולמות של אולי ראייה כוללת, יכולת להסתכל גם יותר רחב וגם יותר עמוק. רגישות לראות את הבן אדם יותר? את חושבת או שזה לא? תראה, אני, יכול להיות שהרוב באמת, שרוב המנהלות אנשים... יכול להיות שהרגש וטיפה, זה יכול להיות שזה יכול להיות, משהו... ראיתי מספיק מנהלות שהן לא, ומספיק מנהלים שהן כן, okay. כדי להגיד שאני לא יודעת לעשות ממוצע כזה חכם ולקחת עליו אחריות. אני גם לא יודעת אם אני יותר רגישה ממנהלים גברים, לא יודעת. בלימודים, נגענו מקודם בלימודים קצת, אנחנו בקר אקדמי טונו בכל זאת. כן, גם אני למדתי פה. למדת פה. למדתי פה, תואר שני. את יכולת מה למדת פה? כן? די, אל תגזים, אני לא תניקח סקנה. אני אגיד אבל, מה למדת, מי למדת, את זוכרת משהו מהתואר? ברור שאני זוכרת. לקחת פה משהו, אז מעניין אותי לשמוע את זה. אני עשיתי, קודם כל אני למדנית, מאוד. כן, כזה. וחרשנית ושקדנית, וזאת שמצלמים ממנה תמיד. עשיתי תואר ראשון בתקשורת, ותואר שני עשיתי כשכבר התחלתי לעבוד, עשיתי כאן, בקריירה אקדמית, במנהל עסקים, עם התמחות בשיווק, ועשיתי אחר כך עוד תואר שני במשפטים. אז ברור שאני זוכרת את התואר כאן. קודם כל, בחוכמה רבה, למדתי כאן כשכבר עבדתי, וזה משהו שאני מאוד ממליצה עליו, מאוד. תוך כדי עבודה ללמוד. כן, אני גם אסביר למה. אני חושבת שיש משהו שמפוגג את התיאורטיות של התואר, כשאת באה עם, עם ניסיון בשוק העבודה. המון דברים שהם על פניו תיאורטיים, שהם נוסחאות, שהם מודלים, שהם תיאוריות, כשאת חיה אותם בעולם העבודה, הם מקבלים חיים. בשיעור. אתה לא רק עושה, אתה מבין מה אתה עושה. בדיוק. את מבינה מה את עושה. זה כמו ההבדל בין להיות בשיעור בישול תיאורטי, שרק מדברים איתי,
לבין ללכת הביתה ולנסות להכין את זה. אז אני מאוד מאוד שמחה שעשיתי את זה באופן הזה, זה דבר אחד שאני זוכרת, אבל אם ובלי קשר, אני חושבת שהתואר שאני עשיתי כאן מאוד מזמן, ובטח מאז הוא הרבה יותר טוב, היום אני כבר מלמדת פה. מה את מלמדת פה? ניהול מותגים, כל מיני קורסים, כל פעם משהו אחר, עכשיו זה ניהול מותגים, ואני מאוד אוהבת ללמד. מה היית ממליצה לאנשים ללמוד, נגיד? מה אנשים צריכים ללמוד? מה הם אוהבים? נורא תלוי. מה שעזר לך? שמה. שלקח אותך אחרי זה ו... מינה עסקים זה תואר שהוא, לי הוא נתן המון, הוא כמו פתח לכל מה שקורה בעולם. שנים אחר כך, כשכבר הייתי בחברה המרכזית, אז למדתי משפטים, כי הרגשתי שיש לי המון המון שיחות עם עורכי דין, ואני מקבלת המון ייעוץ וליווי משפטי, ובא לי להיות מסוגלת לנהל שיחה עם האנשים האלה. אבל אחד הדברים שאני זוכרת מאוד לטובה מכאן, מהקריירה האקדמית, זה שהתואר היה מאוד מאוד יישומי. זאת אומרת, הוא לא היה רק, תיאוריות ומודלים, הוא היה מאוד יישומי, והוא היה מאוד up to date, הוא היה מאוד מעודכן. גם האנשים ברובם שלימדו אותי, וגם ה-case studies שראינו, הם היו אמיתיים ומעודכנים. אז זה משהו שאני ככה מאוד זוכרת לטובה. אני אגיד לך שאלה שאני רוצה, עם הילדים, היית ממליצה להם ללמוד, אני מניח, או שלא. לבנות שלי? לבנות שלך, סליחה. קודם כל, אני בעד לימודים, תמיד, והרחבת השכלה. לא שואלות אותי, הגדולה שלי מתחילה ללמוד עכשיו בבצלאל עיצוב אופנה, היא מאוד מאוד מוכשרת, והקטנה היא חיילת, אז היא תשתחרר והיא תחליט מה היא רוצה. את רוצה שהם ילכו בדרכי האימא? לא, אני רוצה שהם ילכו בדרך שלהם. היית עושה משהו אחר אם היית מתחילה עכשיו את הקריירה, היית הולכת לתחום אחר, משהו אחר? תראה, כשהייתי ממש צעירה, אז אני לא יודעת אם אתה זוכר, אתה נראה לי יותר צעיר ממני, אבל... 44. אז אתה הרבה יותר צעיר ממני. אתה את הסדרה הזאת, פרקליטי LA. בטח הם בכלל. אז אתה זוכר? ואז כולם רצו להיות עורכי דין, וכולם רצו להיות עורכות דין, ואני נורא רציתי להיות עורכת דין, ואיכשהו התגלגלתי לתקשורת, והלכתי ללמוד תקשורת כי חשבתי שאני אהיה עיתונאית. זאת הייתה אפיזודה מאוד מאוד קצרה ופחות מוצלחת, אני פשוט מאוד אוהבת לכתוב. לא, אני לא חושבת ש... לא הייתי עושה שום דבר אחר. אני מאוד מרוצה במקום שהגעתי אליו. הייתי לוקח אותך בתוך הדרך, ג'ני, כאילו רק אומר, כאילו אם את עושה הסבה, אז אני כאילו... כן? לוקח? לקוח, הנה לקוח ראשון. יאללה. אם את עושה... אני אצג אותך. אני רוצה קצת לדבר בכל זאת על העולמות שאת מגיעה אליהן, על הפרסום טיפה, שבא אליך עכשיו ילדה עכשיו או מישהי לבנות המותג שלה, מה את ממליצה לעשות? לבנות את המותג שלה. מישהו שרוצה לבנות מותג שלה, אני רואה שזה מאוד פופולרי, שכל אחת אימא, כל אחת זה מותג. תראה, קודם כל, יש לי, זה לא צריך ללכת רחוק, יש לי את זה בבית. הבת הגדולה שלי, היא החליטה שהיא רוצה לבנות מותג, היא תופרת, והיא בנתה מותג תיקים. אז קודם כל אני, זה הרבה יותר קשה כשאת נותנת עצה לבת שלך, אז נלך רגע על יותר... מכיר את הילד, בספורט. קודם כל, השאלה הקודמת שלך, אני ממש, אין לי שום אספירציה שהן תלכנה בדרכי, בשום פנים ואופן, זאת אומרת, אם הן תרצנה, אז יופי, ואם לא, אז לא. אני תמיד אומרת להם, יש שני דברים שאני רוצה, תהיו שמחות ומאושרות. מה יש בפנים? מה שאתם רוצות. לא, באמת, לא, זה לא שלא אכפת לי, אבל... שבתוך השמחות מאושרות, כנראה אם תהיה להם עצמות כלכלית, זה ישמח אותך מאוד. אבל ככה גידלתי אותן, זה לא יכול להיות אחרת, הן גדלו ככה. גידלנו, לא גידלתי. אני חושבת שצריך קודם כל להיות מאוד מאוד עם הרגליים על הקרקע, זה מה שאני אומרת לכל מי שמגיעה אליי עם חלום, וגם לבת שלי, עם רגליים על הקרקע, ולהבין את המספרים. לא כל מי שעכשיו מחליטה לבנות איזשהו מותג, או היא עצמה המותג מצליחה. לא, הרוב לא מצליחות. וזה בסדר, מנסות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בסוף זה כנראה יקרה. אז קודם כל תכיני תוכנית עסקית. את לא יודעת להכין תוכנית עסקית, שבי עם מישהו שיודע. לא מתחילים, אתה יודע, הרבה פעמים אומרות לי, אני מרוויחה על כל בגד ים שאני מוכרת 80 שקלים. את לא, כי את כרגע עובדת מהחדר שלך, לא יודעת מה, את לא משלמת על חומרי הגלם, את לא... אז קודם כל תוכנית עסקית, מסודרת, עם הבנה של הוצאות והכנסות, ו...
אני תמיד בעד שתהיה לך תוכנית גיבוי. זאת אומרת, עד שהדבר הזה קורה, מה את עושה כדי לתדלק את המכונה הזאת שנקראת המותג. אין דבר שיתחלף תשוקה, אין. אם את החלטת שזה מה שצריך לקרות, זה יקרה. אבל אל תחפשי, וזאת אולי הצעה הכי טובה שלי, אל תחפשי קיצורי דרך. אני לא מאמינה בזה. אני יודעת, בשום דבר, אני יודעת שהרבה פעמים, ובטח ב-10-20 שנה האחרונות, אנחנו רואים כל מיני כוכבנות כזאת, נכון? אתה זוכה באיזה תוכנית ריאליטי, ואז אתה נהיה פרזנטור, ואז אתה... אני באופן אישי פחות מאמינה בזה. שזה משהו שמקלקל את רוב הנוער הזה, את האנשים שחושבים שזו הדרך הקלה. נכון, ואז, אתה יודע, ואז יכול לשבת מולך... יש סיכויים כאלה, אבל זה לא הרוב. בדיוק. יש, זה לא הכלל. ואז יכול לשבת מולך מישהו, ולהגיד לך, אם אני עוזב, המשרד מתמוטט. יכול להסתכל על בן אדם הזה ולהגיד לו, תגיד לי, מאיפה הגעת? המשרד לא מתמוטט, לא אם אתה תעזוב, ולא אם 10 יעזבו, ולא... תחושת החשיבות העצמית של אנשים שמטפסים מאוד מאוד מהר, היא פוגעת בהם בסופו של דבר. בסוף, לעץ לוקח זמן. לוקח לו זמן. וגם כשאתה מביא לגינה שלך עץ ואחרי שנה הוא נותן פירות, זה כי במשתלה הוא עמד לא יודעת כמה שנים. ואתה חזים את השורשים כמו בדיוק. שצריך. בדיוק. לעץ לוקח זמן ואין תחליף לניסיון ולליפול ולקום ולידע ולהיכשל ולקבל כפות. אין לזה תחליף. איפה הטעויות הגדולות שאנשים עושים לדעתך לגבי שיווק ופרסום? טוב, הטעות הכי מהותית היא שאני מוכר סבבה, למה אני צריך להשקיע בשיווק? זה קורה בדרך כלל אחרי שהשקעת בשיווק הרבה זמן, ואז אתה כבר גרף המחירות שלך עולה, ואת אומר, יופי, הגעתי ליד, עכשיו אפשר להפסיק. מה שאנשים האלה שוכחים זה שאחד, התחרות לא מפסיקה, זאת אומרת, התחרות ממשיכה, אחד. שתיים, צריך לתדלק את ההצלחה הזו, צריך לתדלק את העולם הזה של תדמיות. זה אחד. טעות נוספת שהיא בעיניים שלי טעות פטלית, זה שהרבה פעמים אנשים לא מבינים שצרכנות היום היא הרבה פחות צרכנות של... מותג, אלא הרבה יותר צרכנות של ערך. אני אסביר. אנשים היום קונים את מה שהמותג מייצג. הם פחות קונים את המותג. מותג יכול להיעלם בין לילה, אם הפרזנטור שלו אמר משהו, שיש קהל שלם שלא מסכים איתו. מותג יכול לצמוח בין לילה, אם פתאום הוא עשה משהו ש... יש קהל שזה מאוד מדבר עליו. המערכת היחסים השתנתה בין הצרכן ל... לגמרי, בטח. בין החברה לצרכן? קודם כל, פעם מערכת היחסים הייתה אחת כיוונית. פרסמו לנו ואנחנו קנינו. היום אני יכולה להגיד מה שאני רוצה, על מי שאני רוצה, מתי שאני רוצה, וזה יכול להגיע לכל העולם בלחיצת כפתור. תחשוב, לפני עידן האינטרנט, כשאני למדתי, התפסתי את העבודות שלי על מכונת כתיבה בהתחלה, ואחר כך בתוכנת דוס על פלופי כזה. תחשוב שפעם כשקיבלת, קנית קוטג' מקולקל, אז היית כותב מכתב לשירות הצרכנים. עד שהוא מגיע. שולח אותו בדואר, אחר כך היה פקס, אבל היום אתה מיד נכנס לפייסבוק שלהם, מתנף עליהם או לא מתנף עליהם, ומקבל תשובה אחרי דקה, ואם לא מגיע תשובה אחרי דקה, אז אתה אומר, לא חוזרים אליי, הם לא חוזרים אליי, כבר שעה לא חוזרים אליי. אז אני חושבת שהיום מערכת היחסים, ברור שהשתנתה, בוודאי, אם פעם הייתה משמעות מאוד מאוד גדולה, תסתכל על תחום האופנה ללוגויים, על מוצרי אופנה, אין את זה כמעט, אנשים לא רוצים ללכת עם, נכון? עם הסמלים הגדולים האלה, הם לא רוצים, הם מחפשים דווקא ללכת עם משהו שאני יודעת עכשיו מה החולצה הזאת שאתה לובש. כן. אני יודעת מה הברנד, נכון? גם אתה יודע מה הברנד שאני לובשת, אבל אנחנו לא רוצים, אנחנו לא שילוט חוצות, נכון. אנחנו לא רוצים שזה יתנוסס מעלינו. כשאני קונה היום נייקי, אז, או אדידס, אז אני יודעת מה החברה הזאת מייצגת. אני יודעת
האם היא עובדת בסוואטשופס או לא עובדת בסוואטשופס. אני יודעת האם היא עושה ניסויים על בעלי חיים או לא עושה ניסויים על בעלי חיים. אני לא אקנה מוצר איפור שנושא על בעלי חיים. לא משנה כמה מוצר האיפור הזה יבוא לי עליו. אני לא אקנה אור, נגיד. כל אחד ותפיסות העולם שלו. אז היום יש מערכת יחסים שהיא הרבה יותר עמוקה בין מותג לבין צרכן. דיברת על פרזנטור מקודם, עכשיו גם זה פרזנטור מסוים שאתה עכשיו, הפרזנטור, אני הייתי פרזנטור של כמה חברות, אני עדיין כזה לא בגדלים שלכם. למה? אבל ועדיין... יש על מה לדבר. שאת מחפשת מישהו שמייצג ככה וככה וככה. יש פרזנטורים שאוהבים לדבר, פתאום אי אפשר לשלוט להם על הפה. דעות פוליטיות, דברים כאלה. כן. זה מה שאתם לוקחים בחשבון? אני האחרונה שתהיה לה בעיה עם דעות פוליטיות. לא, סתם אני אומר. אבל כן, יש... לוקחת בחשבון? זה, בטח, הכל נלקח בחשבון. הכל נלקח בחשבון. יש, צריך להגיד ביושר, שיש הרבה חברות שזה פחות מפריע להם, שהם אומרים, אני יודע לעשות את ההפרדה בין המותג לבין הפרזנטור, או לחילופין, אני כבעלים או כמנכ״ל, מחזיק באותן דעות, כמו האיש הזה, ולכן מאוד מתאים לי שהוא ייצג את המותג שלי. אבל כן, זה משהו שבטח שהוא נלקח בחשבון. יש איזו מגמה בולטת היום בעולם, בתחומים האלה של הטרנדים בולטים בעולם הפרסום? כן. מאוד קשה למצוא היום מותגים גדולים, אני לא מדברת על הקטנים יותר, אבל מותגים גדולים שלא עובדים עם פרזנטור. אתה רואה את זה, זה ממש הפך להיות קטגורי. נגיד, תסתכל על בנקאות, אז ברגע שאחד, שניים מתחילים, אז כבר כולם עובדים עם פרזנטור, זו תמיד השאלה הכי מעצבנת סביב השולחן. כשיש קריאיטיב, ואז יש את הדיון של הפרזנטור, ואז עוד פעם עולים כל השמות האלה שרגילים, ולא, הוא עשה ככה, לא, הוא עשה את זה, לא, הוא עשה את הקמפיין הזה. אז יש, זה כבר לא טרנד, זה ממש, תסתכל בברייק, אתה רואה הרבה מאוד פרזנטורים. ועוד דבר שקורה, זה הסיפור של מוזיקה. נכון. מוזיקה ושירים בפרסומות, אפשר לאהוב את זה, אפשר לאהוב את זה פחות, אבל שיר זה קיצור דרך, אתה שומע שיר, הוא נקלט לך מהר יותר במוח, וזה מייצר איזשהו קיצור דרך לזכירות של מותג או של מהלך, אז אלה שני דברים שבאמת קורים הרבה. באמת, עכשיו אני שואל, המסר עובר יותר טוב במוזיקה? אתה זוכר אותו יותר טוב. אם אני שם עכשיו על מיוט עכשיו את הפרסומת של, לא אגיד של מי שמה. קודם כל אתה תזמזם את זה, כי אתה תזכור את השיר. אני לא יודע על מה הפרסומת, כי אני לא יודע את המסר מאחורי הפרסומת. אני לא חושבת שזה עד כדי כך, אתה כנראה תדע, אבל יש משהו שהוא מאוד, מאוד מקצר את הדרך לזכירות של הדבר. תראה, יש... כך כל פרזנטור, לא משנה, אני לא רוצה להיכנס לשמות. הרי ברגע שאתה תראה היום שלט חוצות, רק עם הפרצוף של פרזנטורית מסוימת, אתה כבר תקשר את זה למותג שהיא מפרסמת, נכון? זה קיצור דרך, פשוט קיצור דרך. הרבה פעמים הרי אף אחד לא באמת חושב שכל הפרזנטורים באמת הם הלכו ובדקו את המוצרים שהם מפרסמים, והם משתמשים עכשיו רק בזה ואין בלתם. זה פשוט קיצור דרך, זה זכיר הרבה יותר, ויותר כיף לראות אנשים מוכרים וידועים על המסך מאשר אותי. אותך כן, כי אתה כן מוכר וידוע, אבל אותי לא. לא כל זה מוכר אם לא הכרת. לא, תשמע, לא, זה לא שלא הכרתי. מזל שיש תופירה, מזל שיש תופירה. נכון, שמזמינה אותנו לאכול סופגניה. זה לא שלא הכרתי, פשוט אמרתי לך, אני יותר מענף הפילאטיס, ואתה מענף הטניס. זה דומה, בואי, זה ספורט. מאוד דומה. אני שואל משהו עכשיו על... לא יודע, אני צריך לשאול, זה קצת על החדשנות, כי אתם בטוב, ואת רוצה להישאר בטוב ורלוונטי. אם קניית מדיה זה משהו שישאר לדעתך במשרד הפרסום, עם כל העולם החדש הזה של ה... קניית מדיה היא נמצאת במשרדי מדיה. כל הדיגיטל וכל הזה, וכל ה-AI, וכל הדברים שמחליפים לדברים, זה כאילו, איך את נשארת מה שאני אומר רלוונטית לעוד שנה, שנתיים, חמש ועשר. המודל של קניית מדיה במשרדי פרסום הוא מעניין והוא חשוב, כי הוא חלק מהצעת הערך בעצם של המשרדים ללקוח. אגב, הרבה מאוד דברים שאני ראיתי בצורה מסוימת,
מלהיות לקוחה, אני רואה אחרת מהצד של להיות מנכ"לית של משרד פרסום. יש ערך בקניית מדיה על ידי אנשים שיודעים לקנות אותה, לתכנן אותה, שקונים היקפי מדיה מאוד מאוד מסוימים, וקונים אותה יותר טוב, יותר נכון, יותר יעיל, ממני או ממך, שנלך לקנות לבד. תמיד יהיו, תמיד יהיה את זה בשוליים, בסוף זאת שאלה של עלות מול תועלת. אני לא מכירה מישהו שיעדיף לא לקנות יותר זול, יותר יעיל, יותר חכם, דרך משרד, רק כדי to make a point. אז בסוף אין פרסום בלי מדיה, זאת אומרת, אלה שני דברים שתמיד ילכו ביחד, זה אף פעם לא יכול להיפרד, הדבר הזה. אנחנו רוצים לדבר איתך שנייה על המצב. אם את חושבת שאנחנו יכולים לעשות פה משהו אחר במדינה, כדי למתג, הפי-אר העולמי שלנו הוא גרוע, אני מסתובב בעולם הרבה, האנטישמיות עולה, ואני רואה, אנחנו גרועים בזה. יש משהו שאנחנו יכולים לעשות אחרת עם המצב? אני חושבת שכמעט כל דבר שנעשה אחרת יהיה טוב. כאילו, אין שום דבר שאנחנו צריכים לעשות אותו דבר. אחת הבעיות הגדולות בעיניי. מה אנחנו צריכים לעשות אחרת? אני הייתי מתחילה קודם כל מהסברה. אני חושבת שאחד המשרדים החשובים ביותר שלא קיימים זה משרד הסברה. אבל משרד הסברה מתפקד עם אנשי מקצוע. אני חושבת שהמותג מדינת ישראל נמצא בשפל תדמיתי, שאני לא חושבת שהוא היה אי פעם בשפל כזה. פשוט שפל תדמיתי נוראי, וצריך אנשי מקצוע שמסתכלים על הברנד הזה, וכותבים תוכנית לאיך משפרים, או איך מעלים את התדמיות של מדינת ישראל. פשוט עושים עבודת... לוקחים את כל הקריאיטיב, את כל המשרד הפרסום, את כל הדבר הזה, אותם, אפילו לא צריך את כולם, באמת, זה פשוט צריך להיות משרד מתפקד, שעוסק בהסברה, אגב, גם כלפי פנים, וגם כלפי חוץ, זאת בעיניי, מבחינת תקשורתית, זאת הבעיה הכי מהותית. אני רוצה לעבור כמה שאלות צרות. את יכולה לנתן להם גם בעריכות. מי לדעתך הוא גאון שיווקי? יש מישהו ש... גאון שיווקי? גאון, שאת רואה אותו כאילו... המילה גאון, ש... קשה לי איתה. גאונה, רואה... גאונה. לא, לא, אני גם רואה הרבה פעמים גאונה. שכותבים על כל מיני דברים, זה גאוני. לא מעריצה, אבל את מאוד מעריכה אותו מקצועית. אני מאוד מעריכה את העבודה שנייקי עושים, מאוד. אני חושבת שהם... אני קשה לי לחלק את המילה גאונות, אבל אני חושבת שנייקי... מה הם עושים? הם לוקחים סיכונים ראויים להערכה. אני חושבת שמה שהם עשו לפני כמה שנים עם קפרניק, זה מטורף, זה ראוי להערכה, זה... אני מאוד מאוד אוהבת את העבודה שהם עושים. יש לך תחביבים? כן, פילאטיס. פילאטיס. אני מאוד אוהבת לכתוב. כמה פעמים בשבוע? אני עושה 4-5 פעמים בשבוע. וואו. ספורט. לא פילאטיס, ספורט. פעמיים בשבוע פילאטיס, היום למשל עשיתי ספינינג, אז אני עושה פעם בשבוע, ופעם בשבוע כוח. מדהים, זאת אומרת שאנחנו דומים מאוד, ספורטאים. לא, אני לא ספורטאית, אז בדיוק הסבירו לי בשבוע שעבר, את ההבדל בין ספורטאית לבין עושה ספורט, עוסקת בספורט. אז אני עוסקת בספורט. אוקיי. תחביבים אמרנו, נכון? אז תחביבים, אני נגיד שספורט זה תחביב, אני מאוד מאוד אוהבת לכתוב. ולקרוא. מה הפרסומת הכי טובה שראית בחיים? הפרסומת הכי טובה שראיתי בחיים? אז כמו שאמרתי, גם את נייקי אני מאוד אוהבת לראות, אני מאוד מאוד אוהבת לראות פרסומות של, את הפרסומות הישנות יותר של דב, שמדברות על דימוי גוף, הם ממשיכים בקו הזה עד היום, אבל כשהם יצאו עם זה, זה היה מאוד מאוד פורץ דרך, וזה מדהים בעיניי. מה זה... מעציב אותך? מה את בוכה? המצב מעציב אותי מאוד. את בוכה מזה? או ש... כן. תשעה אני... שבוכה או שתשעה כזאת תמיד רוצה לראות לא, כשהוא חד? לא, אני בוכה. חד... מה, מתי? אני בוכה ב... אני יכולה לפקוד גם בישיבות. זה לא... אם קראת עליי, היית אמור גם לקרוא את זה. אני... אז כן. יודעת, אני... אין לי שום בעיה עם להביע רגש. אני בוכה הרבה ובפרסיה גם. מה? לא רואה במצב, כי הוא פתאום נזכר במצב. לא, המצב זה המצב, אבל אני יכולה לשבת בזה, אני יכולה להיעלב מאוד מהר, אני נעלבת די מהר, אז אני בוכה. אני יכולה לבכות כש...
מסרט עצוב, כן, אני בוכה הרבה. אני בוכה, אף אחד לא יודע, אני סקופ פה שזה, אני בוכה במטוסים כל הזמן. במטוסים? אני רואה סרט במטוס, זה קבוע, כאילו אני כאילו משהו בחמצן, אני מתחיל לפקוד, אני לא יודע, אני נזכר בילדים או משהו, תמיד זה משהו, אבל זה אני. אני באוטו הרבה פעמים, אם יש איזה שיר עצוב, היום בבוקר שמעתי שיר דבילי ועצוב, לא נעים לי אפילו להגיד איזה, ופשוט בכיתי בבוקר. ומה מצחיק אותך? הכלבה שלי, היא מצחיקה אותי מאוד, היא מהממת. הבן זוג שלי מצחיק אותי. העובדים שלי קוראים אותי מצחוק, באמת. זה מאוד כיף, כי אני עובדת בסביבה של אנשים מאוד מאוד צעירים, שאני במקרה הטוב בגיל של האימא שלהם. הם אנשים מאוד מאוד מצחיקים. אין יום במשרד שאני לא נקראת מצחוק. את משתמשת הרבה בטלפון? כל הזמן. איזה אפליקציה אהובה עלייך? אני לא יודעת אם היא אהובה עליי, אבל כלי עבודה העיקרי שלי זה הוואטסאפ. זה כל הזמן. תראה, אפילו אמרו לי שזה ממש, אתה רואה שהאצבע שלי נהייתה כזה, נהיה בגלל שאני מחזיקה ככה את האייפון, אז הרופא אמר לי שזה מהטלפון. אתה רואה שפה אין את זה? ופה היא כאילו יותר... אני איך לא רואה את זה. ואם לא היית אשת עסקים, מה היית? איש עסקים? לא, סתם. לא יודעת, אולי הפוליטיקאית, אולי עורך הדין. אוהבת? אני שונאת פוליטיקה, אבל אני חושבת שצריך אנשים טובים שם. לעולם לא תהיה בפוליטיקה? לא יודעת. לא אומרת לעולם לא על שום דבר. לא, יש דברים שאני אומרת עליהם לעולם לא, אבל על פוליטיקה אני לא אגיד לעולם לא. על מה את אומרת לעולם לא? אני חושבת שאני יכולה להגיד לעולם לא על אכילת בשר, נגיד. אוקיי. כן. על אישון, נגיד. צמחונית או ויגן? צמחונית. אוקיי. אני צמחונית, יש לי בת שהיא טבעונית. אבל לא, אני ממש לא אגיד לא על פוליטיקה. ממש לא. אי אפשר לדעת. יו, שאני יכול לשבת ככה הרבה זמן. אתם כאילו... כיף לי, באמת. גם לי כיף, זה להודות לך ש... מה, צריך לסיים? אני לא חושב שצריך לסיים, אני חושב שכאילו הם השאירו אותנו פה והם הלכו, פשוט נעלמו לנו. יכול להיות. וכאילו אני... שאלתי מלא שאלות שגם לא קשורות, אבל כאילו כיף לי, ואני יכול לשמוע אותך ככה, לשבת ולומד הרבה. רק להגיד לך תודה שבאת. איזה כיף, תודה רבה. תודה רבה לכל המאזינות והמאזינים, הצופים והצופות שהצטרפו אלינו על הפרק הזה במכת פתיחה. הפודקאסט שמארח את המנהלים והמנהלות הבכירים והבכירות במשק, בוגר הקריה האקדמית אונו. היום פגשתי את שלי שמיר קינן, מנכ"לית משרד הפרסום באומן ברי ונאי מקבוצת פובליסיס.